היי חברים, כאן גל ברשן, מאמן מנטלי ספורטאי, מרצה ומאמן כדורגל אישי, והיום אני הולך לדבר איתכם על כיצד ניתן לייצר ביטחון C במהלך המשחק. הרבה פעמים שאנחנו עולים לשחק, אנחנו לא תמיד עולים עם ביטחון C למשחק. אפילו אפשר לומר שברוב הפעמים אנחנו לא עולים עם ביטחון C. לפעמים אפילו אנחנו עולים עם חששות. מה יקרה אם אני אאבד כדור? איך זה ייראה? מה הוא יחשוב? מה יגידו עליי? ושאנחנו עולים למשחק בתחושה כזו, באופן טבעי ברור שאי אפשר לשחק את המשחק הכי נינוח שלנו, כאילו אנחנו בשכונה. אבל מעבר לזאת, אנחנו מתמקדים רק בפינה שלנו. כלומר, אתם מסתכלים רק על עצמכם שאתם ככה. אתם מסתכלים על זה שאתם לא רוצים לעשות טעויות. זה ההתעסקות העיקרית שלכם. וברגע שאתם עולים בגישה כזו, ובתפיסה כזו שאתם מסתכלים אך ורק על עצמכם, אתם הופכים להיות שחקנים יחידנים במשחק שהוא קבוצתי. איך ניתן בכל זאת לייצר ביטחון במהלך משחק, ואפילו ביטחון מאוד מאוד גבוה? הסוד הוא בעזרה לזולת. ברגע שאתם תהפכו להיות שחקנים שמתחילים לעזור לחברים שלכם מסביב, ולעזור להם בשתיים על אחד ההגנתי, ולחפות עליהם, ולעלות לראש, ולהיכנס לתיקולים, ולעזור, ולחטוף כדור שעברו אותם, ולעודד אותם שלא הולך להם, פתאום יקרה אצלכם משהו שאתם לא תבינו מאיפה הוא קרה בכלל. פתאום אתם תפסיקו להתמקד בעצמכם. אתם תפסיקו להתמקד באיך אתם בסדר. אתם פתאום תתמקדו באיך אתם עוזרים להם להיות טובים יותר. ודבר מדהים יקרה. בלי שתשימו לב, אתם תהפכו אותם לטובים יותר, אבל בלי שתשימו לב, עוד יותר חשוב, אתם תהפכו לטובים יותר. כי פתאום אתם לא תתעסקו בפינה שלכם, איך אני נראה, מה יקרה לי. אתם תתעסקו באיך אתם רוצים שחברים שלכם יצליחו. וברגע שאתם תתמקדו בהצלחה שלהם, בלי לשים לב, אתם תהפכו למשוחררים. כי אתם תעזרו להם. אין דבר יותר עוצמתי מעזרה לזולת. וברגע שאתם תהפכו לשחקנים שעוזרים לחברים שלכם מסביב, לא רק שאתם תהפכו אותם לטובים יותר, אתם תהפכו בעצמכם לטובים יותר. ופתאום כל החששות וכל הפחדים ייעלמו כלא היו. ואתם תהפכו לשחקנים הרבה יותר ייחודיים, שלא רק שמרימים את חברים שלכם מסביב, גם אתם תעלו בביטחון C למשחק, ותמשיכו את המשחק בביטחון C. זה הטיפ חברים, מקווה שתיישמו אותו ותהפכו לשחקני כדורגל עם ביטחון עצמי אפילו עוד יותר גבוה. לכל שאלה תהיה, אני כאן עבורכם, וכמובן שאתם מוזמנים להמשיך לעקוב אחרי בכל המדיות החברתיות, וכמובן באתר שלי בכתובת www.galbarshan.com. שיהיה בהצלחה רבה, ואנחנו נתראה במגרש.